מאמינה שכל הנשים יכולות לעשות צילום, ולא מאמינה שכל הגברים לא יכולים לעשות צילום. אני מאמינה שכולנו יכולים לעשות שלום, אם נדע להקשיב לקול שבתוכנו. בתוכנו יש קול שרוצה לכבד את החיים, שמכיר בפלא הגדול הזה שלנו, שבאנו הנה לתקופה קצובה, נתנו לנו את הזכות ביחד להביא עוד אנשים לתקופות קצובות. אנחנו רוצים שאת התקופות הקצובות האלה יקצבו באמת לא המלחמות, כי מלחמות זה לא אסון טבע. ומלחמות לא קורות מעצמן, מלחמות זה משהו שאנחנו מביאים על עצמנו, ומי שמביא על עצמו, הוא יכול גם להחליט שהוא בוחר לא להביא את המלחמות האלה על עצמנו. אז אני חושבת שהנכונות של האנשים שהתחילו את הדבר הזה לקבל כל מי שבא, והנכונות שלהם לפתוח את השורות, היא השלב הראשון של עשייה לקראת שלום. כל מי שבא, הוא חלק. אני חושבת שרק בזכות זה, אני מגיע לכל אלה שהתחילו, אני לא יודעת מי פה, אבל אין פה היררכיה, אז לא יודעים מי זה. אבל לא משנה, אלה שקיבלו לשירותיהם. ובעצם המחשבה שמקום הוא דבר סופי, זאת מחשבה שכל האנשים טועים בה. המקום מתרחב כשאנשים באים. כשנולד לנו ילד, אנחנו חושבים הלב גואה, וואו, לא נוכל יותר לאהוב, ואז בשעה טובה ומוצלחת נולד לנו עוד ילד, ומה קורה ללב? הוא מתרחב, וכשנולד לנו עוד ילד, הלב מתרחב עוד יותר. אותו דבר, תכונות שיש ללב, אנחנו יכולים להוריש אותם לאדמה, ולבניינים, ולמילים, ולחיים, ולהתחלק במה שיש. יש אמירה מאוד מעניינת על בית המקדש, שהיו עומדים כל האנשים, היו עומדים והיו צלובים צלובים, אבל כשהם היו משתחווים הם היו רווחים. רווחים. כלומר, בעצם הרגע שאתה מוכן להתקופה, אתה עושה יותר מקום. אז אני חושבת שהצור זה דרך להתקופה. זה דרך להגיד בוא נפתח את השורות, כל מי שפשוט יושב פה, אז והשלום, רבותיי, הוא בדלת, הוא מחכה לנו, הוא מחכה לנו, אנחנו צריכים לעשות מאמץ להביא אותו, אז תודה רבה.